אולי תזכור אותי לפי תמי. אולי, הנה הם נשאר את הילד. סבן יחזקי. תראי את זה. זה הבא דודו. תורה נוספות. זה הבן שלי. יואל. חמוד? מליח? זה בני. בן שלי. מה שלומי זה אמא בסדר? הנכדים של כן, מזל. ברוך השם, כבר הגיע הביתה. תעשה לי, תדבר איתנו, כן. כן. התקשר לו? כן. מתי? לא, אתמול... זה כל הילדים. יום שישי. בפנמה. ממה בפנמה. זה אברהם. אבי, הבן שלו. על שם קטן. סבא. אברהם. כמו סבא. תברכי אותם, תמיד. זה הבן של מיכל. מיכל. אני רוצה לראות לה את תמי, תמיד היא זוכרת את תמי. ממה זו הבת שלי, רות. זה בינצ'י. ממה. תסתכלי. זו רותי, הבת שלי. הבת. זוכרת? רות. Nieves, ¿qué tal? תראי את הבת שלי. Todo bien, gracias a Dios. Oye, llegaron mis padres. זה מאיר, יונתן. Han llegado. רות. Imagínate. לא באתי פה, נכון? היא באה קטנה. Bueno, avísale que llame Nieves, yo llamo De de nuevo Moshe. en un ratito. הבן של ליאור. Gracias. Chao. בן ליאור. באמת, תראי, זה הבנים שלי. 3. זו הקטנה. שתיים בנות? 2 בנות ו3 בנים. זה הבנים, תראי. אני אראה לה. זו בינצ'י. ג'ודית. זה הבת של דודו, הבת שלו והבת שלי. את זוכרת שנסענו לדיסני באורלנדו אחרי החתונה של מיקי מאוס? זוכרת? שבאת איתנו? וכולם. זו תמי אשתי. הנה אשתי, אולי תזכרי אותה. את זוכרת אותה? תמי? שאבא שלה גבוה, יפה, ואמא שלה קטנה. תמי. וכולם נכדים שלך. אבא, מה העניינים? כולנו נכדים שלך. מה נשמע, אבא? אבא, מה נשמע? יופי. תברכי אותם. תברכי אותי. יצאתם. ממה תברכי אותי. תברכי אותי. אמא, מה נשמע? תברכי אותי, ממה. מה אתה אומר? מה את אומרת? ומה עשית? איזה חמוד. הבן שלי. אז מה אמרת? שילמת להם או מה? בינץ, ביאלי.
יימח שמו. בני. בני. יימח שמו. בסדר, יא כפרה. גם את מול... אמרנו, אנחנו בסדר, עכשיו אנחנו עם ממה. עם ממה. אצל ממה בבית ברמלה. היה נחמד מאוד, אחרי זה אני אדבר איתך על שבת. אני רק רציתי לראות ברוך אתה. איך הגעתם, אמא. שהכל נהיה בדברו. אמן. רציתי לראות איך הגעת, אני אתקשר אלייך עוד פעם אחרי זה. לא. והיא ג'ודית. בסלולר, תתקשרי אלינו. אנחנו אצל ממה עכשיו, שמעת או לא? אני ארשום לו במסנג'ר. אוקיי, דלה. עוד כמה זמן אתם מגיעים? ביי. זה? כן. 5 ילדים. ויש לו 4 ילדים. את זוכרת מיכל? מיכל? זה הבן של מיכל. זה בנים שלי. מי יעשה את העוגות? תודה רבה. זה שלו. אברהם. אברהם. בן דודו. זה הבן של מיכל. אני אשאיר לך פה את התמונה. נשאיר פה. וכל יום תברכי אותנו. כל יום תברכי אותנו. אין לך תרופות או תרופה מזה. השיר של כל אחד. זה אני. זו תמי. וזה רותי, יונתן, מאיר, הקטנה, יהודית. 5 ילדים. 5 ילדים. 3 בנים ו2 בנות. והוא 4 ילדים. זה הבן של מיכל. איך קוראים לו? דניאל. זה מיכל. מי? ¿Qué dice? מה שלמה? בסדר? אני אשאיר לך תמונה עכשיו, תסתכלי. תברכי אותנו, ממה. תברכי אותנו. אנחנו הילדים של מזל ויונה. אנחנו אוהבים אותך. בוא תתקרב אליה, דלה בסליחה. כך תשלם אותי קצת. הבן? זה הבן שלו, כן. בסדר. היא רוצה סבל. מה? מה היא רוצה? מסורואה היא רוצה סבל, גרד, ככה מבינה. מה היא רוצה? היא רוצה סבל. עוד מעט, לשבת. עוד מעט. היא רוצה רוצה לשבת. לשבת? עוד מעט. אז מה? הכל סבא. היא הולכת לישון כבר עוד מעט? לא, לא? לא. כן. תודה. תודה רבה. גם יש אותנו שור. מה הילדים שלי?
זה הבת שלו, יעל. מה? וזה כל הנכדים. עוד, יש עוד. מה? של מזל. מה זה שלומך? תקה, יוצא את המחוכה. זה טרוקי. והבת שלי. איך את מרגישה, ממה? מרגישה טוב?